כן, אנחנו נדבר כעת על פרשת השבוע. אנחנו מדברים על פרשת שבוע, על פרשת משפטים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אנחנו מדברים על המשפטים, כתוב ואלה בבב החיבור. למה צריך לחבר את בב החיבור, אומר רש"י? בגלל שזה זה בא לומר לנו, כמו שזה בסיני, ככה בסיני. מה הכוונה? אנחנו יודעים היום, מצאו בארכיאולוגיה, מצאו את הלוח של החמורבי, ששם יש כל מיני דברים שחלילה החוקרים רצו להגיד שזה הבסיס של פרשת משפטים. אומרת לנו התורה, בשום אופן לא, ואלה המשפטים שתשים לפניהם, אלה מסיני. יש הבדל עצום בין המשפט האדם לבין המשפט של התורה. גם לגבי בני נוער זה נוגע להלכה למעשה, זה חשוב שנדע את הדברים האלה גם לגבי הלכה אצל בני נוער. מדוע? בני נוח יצרו על הדינים. עוד לפני התורה כבר היה משפטים בעולם. כי נוח נצטווה, אפילו אברהם אבינו כתוב, למען אשר יצווה בניו אחריו לעשות משפט. גם אברהם אבינו, אפשר לומר שאברהם אבינו השתמש במשפט שלנו, בגלל שהוא קיים את כל התורה כולה, אבל זה לא, אין איזה הכרח, כי הוא שפט את הבני נוח גם כן. ואם אנחנו נגיד שמשפט בני נוח שונה ממשפט עם ישראל, אני אסביר את הרעיון הוא כך. עם ישראל לומדים משפטים מיד. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כבר בתור ילד קטן אנחנו לומדים משפטים. חומש משפטים מתחילים כבר בגיל 6-7, מתחילים את המשפטים. אצל המשפט העולמי מתחילים בפקולטה. מי שרוצה להיות שופט או רוצה להיות עורך דין, הוא לומד משפטים. מי שלא לומד משפטים, זה כל הציבור הכללי, הוא לא צריך לדעת את המשפט. למה? יש שתי סוגי משפט. יש משפט אחד, לשמור על החברה. זה לכאורה צריך היה להיות המשפט של בני נוער. למה אני אומר את זה? כי זה לא כך פשוט. בפרשת וישלח, כששם הרגו את בני שכם, על שלקחו את דינה, שם יש אריכות רבה, מדוע עשו את זה? אז שם הרמב״ם מזכיר, כיוון שהם היו צריכים לעשות דינים, אז יש שם ברמב״ן מילה שצריכים להבין אותה. משמע מהרמב״ן שהוא סובר שבני נוח צריכים גם כן לשפוט לפי שולחן ערוך חושן משפוט. זה קשה מאוד להבין איך הם ילמדו את כל חושן משפוט, הרי גם זו שאלה אם מותר ללמד אותם, הרי אסור ללמד תורה לגוי. אמנם החתם סופר אומר שבני נוח כן מותר, אבל זה רק החתם סופר סובר ככה, לא כולם סוברים ככה. ולכן יש אריכות רבה בשאלה הזאת. אם נגיד שהם צריכים ללמוד חושן משפט, אז אנחנו יודעים כמה קשה ללמוד חושן משפט. בכולל הם לומדים את זה שנים שנים עד שהם צריכים ללמוד את זה להיות דיין. אז מה נעשה? נעשה ישיבות מיוחדות לבני נוח. קשה להבין את זה כפשוטו. אני אסביר למה קשה להבין כפשוטו, בגלל שהם פשטו את למה בנוח חייב מיטה, ואצל יהודי יש אסרוי וכל מיני מגבלות שזה לא הולך. מה ההבדל? למה אצל בני נוח אנחנו מקפידים הרבה יותר להדניש אותו מיידית, יהיה לכל דיין אחד, למה? כי אצל בני נוח זה עונש מרתיע. אצל עם ישראל זה עונש מחנך. הכוונה, כיוון שהילד קטן כבר מתחיל ללמוד את הבובקמה ומציע כל הדברים הללו, אני אסביר ככה. המשפט העולמי זה כדי שלהרתיע את החברה לא, שתוכל להתקיים. עם מלא מורה של מלכות, איש את ראיו חיים בלאו. בלי זה אין חיים. עם אדם אנרכיה, בלי משפט, בלי עונש, בלי כלום. לכן צריך את הבנוח להניש בעיקר בעונשים חמורים יותר, כדי לשמור על החברה. עם ישראל שמחנך את עצמו מילדות, להיות שומר חוק, ניזהר בעניינים של בן אדם לחבר, ולכן אנחנו, זה משפט אחר לגמרי, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, ואין המשפטים שתשים לפניהם, שני דברים יש כאן, תשים לפניהם, תחנך את הילדים מגיל צעיר, לדעת שצריך להיזהר לא לגעת במחוש של השני, ולכן אנחנו, יש לנו אנשים אחרים לגמרי, יש כפל, יש גזלן צריך רק להחזיר, אי אפשר שום אופן לשמור עולם בעונשים של התורה. מה כתוב בתורה גנב? גנב של התורה משלם כפל. אף גנב לא יירתם ממתפסות לשלם כפל. ובמיוחד גזלן. גזלן כתוב שרק צריך להשיב. הבית דין מחייב אותו להשיב את הקרן, ולא יותר. איך אפשר לשמור עולם כזה?
אלא מה? מחנכים אותנו מיידות כדי לא להגיע למצב הזה. לכן התורה נתנה לנו אנשים קדים כאלה. אמנם, כשהחברה היהודית מתקלקלת, יש סימן בשולחן ערוך מפורש, זה כתוב בשולחן ערוך השם יש בסימן ב', מכים ועונשים שלא מן התורה. לבית דין יש סמכות, כשהציבור מקולקל, אז יש עוד משפט, זה נקרא משפט המלוכה. הר"ן בדרשותיו מעריך בזה הרבה, מה זה העניין הזה של משפט המלוכה. דוד אומר, כשבא אליו נתן, עם הסיפור של בית שבע, אז הוא מספר לו שם עם, עם הרש שיש לו כבשה, שהעשיר לקח את זה, אז הוא אמר לו בן מוות האיש הזה, שואלים מה זה בן מוות? כפל, דלת ואי, לא יותר, מה פתאום שם אנחנו רואים שזה כתוב איש אלים ארבעתיים, זה מובן, אבל בן מוות האיש הזה, מה פתאום אומר הר"ן? בגלל שזה משפט המלוכה, רק מסע אכזרי כזה, צריך להרתיע את הציבור, אז יש סמכות למלך להניש יותר, כמו שהגמרא מספרת בו בקמי, שסנהדרין, כתוב שם שריש גדולתא קצץ לגנב את הידיים, יד אחד. שאלת הגמרא, מה פתאום? אומרת הגמרא, הוא היה גנב ותיק. כל החינוכים שחינכו אותו, זה לא עזר. לכן היה צריך לתת עונש מרתיע. אז נסכם ככה את הדברים. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לא לפני הדיינים לבד, אלא לפניהם, לפני הציבור כולו, ולכן כל ילד יהודי מתחיל ללמוד פה וכמה, פה מציע, וחוץ מזה שהוא לומד את זה בחומש כבר, במשפוטים. ועוד לפני מסכת שבת כבר לומדים פה וכמה. זה מתאים עם השיטה של רבי סולן מסלנט. רבי סולן מסלנט שמע על חסיד הרייסין, היה קבוצה של, של יהודים, נדמה לי זה שלושה שהחליטו לפרוש מכל החיים, רק להתרכז בעבודת השם. כל החיים שלהם להיות עבודת השם. סיפרו את זה לרבי סולן מסלנט, הוא מאוד התפעל מזה, הקבוצה, אבל דבר אחד היה לו, שלא השלים עם זה. הם התחילו מסכת שבת, להתחזק באמונה בשמיר השבת, אף על פי שבשבת כל אחד יודע לשמור שבת, זה לא נכון. כבר אומר על הזווה שאם אדם לא לומד ללכות שבת קבוע, לא ייתכן שלא יקשה למלוב דורייתא ודרבנן. כי ללכות שבת הם רבים מאוד, אדם נכשל בקלות במוקצה, בוירר וכדומה. אז הם הלכו להתחזק במסכת שבת, להתחזק בשמיר את השבת שזה יסודי אמונה. ואבי ישראל לא נחה דעתו בזה, אף על פי שלכאורה הם צודקים, הרי יסוד האמונה זה דבר מרכזי ביותר, ושבת זה נקרא מרכז האמונה, כיוון כי בזה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שהוא הבורא והוא המשגיח והכל, אף על פי כן אמר יצחק בו בקמי, שבן אדם לחבר רואי, אדם יותר מזלזל בזה משתי סיבות. רבי ישראל בא מגירת שלו טען שבין אדם לחברו, כיוון שזה לא רגילים ללמוד את ההלכות הללו, חושב משפט לומדים בדרך כלל רק הדיונים. אמנם אנחנו מחנכים את הילדים בגיל צעיר, בו וכמה, בו מציע, עכשיו לומדים בבסרה, אבל זה יותר בו וכמה מציע, בבסרה זה יותר קניונים. גם בבסרה יש סוגיה שלמה, פרק שני, נזקשכני, בהחלט, גם בבסרה מחנך את האדם, נזהר לא להזיק. כמו שאתה עושה, זאת אומרת, יותר אדם חייב להיזהר שלא להזיק, מה שלא להיות נזק. אדם צריך להיזהר לא להזיק יותר מה שלא להיות נזק. זה יותר חובה לאדם לא להזיק. אז המערכת הזאת מחנכת אותנו. גם פה אני אסביר גם כן, אצלנו יש חילוק בין גרמי לגרומי. גרומי פתור רק לתת שמיים חייב. וגרמי, כל הדברים הללו במערכת יחסים של, של חברה לא שייך לחלק את כל החלוקה הזאת. איך, למה? כי באמת אנחנו אמרנו, המשפט האנושי, זה, השאלה מה שהזכרנו, אם בנוח צריך לשפוט לפי היושר האנושי או לפי התורה, אמרנו יותר מסתבר לי לומר שהם צריכים לשפוט לפי היושר האנושי, כי המטרה היא לשמור על החברה, לא לחנך אותם, כי הם לא מתחילים ללמוד את המשפטים כמונו. לכן יש כל מיני אנשים חמורים קשים על בני נוח, גנב, חייב מיסה, הכל חייב מיסה אצלו. למה? כדי לשמור על החברה. אז אנחנו אומרים ככה, את הרב ישראל אמר שצריך לחנך גם אנשים גדולים, זה החידוש שלו, אני הבנתי תמיד. הילדים נכון, אנחנו למשל בחדר, יש דבר יפה, אני לא יודע אם בכל החדרים יש, אבל פעם היה איזה חדר כזה שככה לימד. כתוב, לא תגנובו, אסור לגנוב. מה אומר הרבי?
אסור למצוא מציאות. למה? מה פירוש שתמיד הילדים הקטנים לוקחים לידי רשות? אומרים, מצאתי. למה לקחת את זה? מצאתי. הוא לא יודע איפה זה, מה המקום נקרי, שזה מיירה, שזה שייך לבעל הבית, מקום שזה לא שייך לבעל הבית. אבל מצאתי תמיד. אז היום מתרגמים ביידיש, כשהיו לומדים בחדר, בחדר היום מתרגמים ביידיש, אז הרבה היום מתרגם כך. לא יסיג, נויג, מזוס, נשגף, הנה, שלא תמצא מציאות, שזה אל תגיד, מצאתי, מצאתי. כבר בגיל רך מלמדים אותנו, ולכן זה ההבדל בין המשפט היהודי לבין זה. אני סבור שיכול להיות שיש כאן נקודה מעניינת מאוד. למה לא זכינו שהמשפט התורני יהיה המשפט של עם ישראל? לא רק בגלל שהמדינה, היא רצתה להיות מדינה ככל הגויים, הציונות הגימטריה שלה זה לא עם לבדד ישכון. בדיוק, מעניין, זה מדהים. הציונות שרצה להיות עם ככל העמים, הגימטריה שלה בדיוק לא עם לבדד ישכון. אמנם באום אנחנו רואים את זה כל הזמן, עם לבדד ישכון, כולם נגדנו, רק מצד אחד עם ישראל, עם ארצות הברית, לפעמים מיקרונזיה גם כמצטרפת, כדי שידעו שיש מקום כזה בעולם, וכל העולם נגדנו, והציונות לא הצליחה, חשבה שהיא תבנה מדינה, היא עם ככל העמים, היא במשפחת העמים, אז האום כל הזמן. משדר לנו ללא ערב, אתם לא עם ככל העמים. אנחנו עם ישראל, עם לבדד ישכון. המשפט, אצלם היה הרבה יותר נוח להם לקחת את המשפט מתקופת המנדט. גם המנדט אימץ חלק מהמשפט הטורקי והוסיף לזה את המשפט האנגלי. היה הרבה יותר קל להם לקחת את זה. ואני אומר, אולי יש בזה עניין שממי, למה? אם אמרנו ככה, שחברה שמחונכת, אז אפשר לתת לה אנשים כאלה של כפל או של גזלן רק להחזיר. חברה שעדיין אין לה יראת שמיים, אז צריך מורה של מלכות, שם צריך אנשים חמורים יותר. רק מה אנחנו רוצים עוד מילה לדבר? התורה אומרת ככה. הדבר הראשון שהתורה מלמדה אותנו זה עבד. למה? התורה באה ללמד אותנו שני דברים גדולים מאוד. פרשת משפטים מתחילה, כי תקנה עבד עברי. למה? למה בזה התורה? התורה לא מדברת על, לא על גזל וגניבה, רק אחר, רק במקומות יותר מאוחרים. למה מתחילה בעבד? שני דברים יש כאן. א', היא באה לומר לנו שגנב צריך מחנך אותו. גנב שאין לו, כתוב לו, אם גנב זה גנב, אז מה עושים? ואין לו לשלם, לא שמים אותו בצוהר, כי אם תכניס אותו לבצוהר, לא תרוויח כלום. זה שגנבו לו את הכסף, לא רק שלא יקבל בחזרה את הכסף שלו, אלא עוד יצטרך לשלם בבית הסוהר. מאיפה לוקחים את הבית סוהר? מהמיסים של האנשים. יוצא שלא רק הוא מפסיד, גם החברה כולה מפסידה. אם מישהו נגנב לו כסף, והעונש לפי הצורה המודרנית של היום, זה בית סוהר. אז יוצא ככה שהנגנב מפסיד והחברה מפסידה, וגם בתור חלק מהחברה הנגנב גם חלק מהחברה, במיסים שלו מפרנסים את הגנבים במצואר, והחזקת בצואר זה דבר יקר מאוד. יש שם צוותות ומסגרת אוכל נותנים לגנבים וסוערים ושומרים ואת זה הכל, זה הרי אבסורד מבחינה מסוימת. התורה אומרת לנו זה לא פתרון בצואר. זה דבר ראשון שהתורה אומרת לנו, תדע לך, לגנב צריך לחנך אותו. מה הכוונה לחנך אותו? הרי מי ככה עבד כזה? הוא גנב. חז"ל אומרים עוד יותר מזה. כל מי שקונה עבד עברי, כאילו קנה אדון לעצמו. אז מי רוצה לקחת עבד כזה? רק אדם שאומנם הוא צריך את הכסף, הוא צריך פועל שיעבוד אצלו, אבל גם יש לו אידיאלים לחנך את הגנב. הקדוש ברוך הוא רצה שהגנב הזה יהיה אדם הגון, יעבוד אצל מעביד ירא שמיים, אחרת מי שלא ירא שמיים לא משתלם לקחת דבר כזה, הוא ייקח אותו, יחנך אותו, אחרי שש שנים הוא יצא אדם הגון, יקבל גם את, אחרי שיוצא לחירות הוא מקבל את ההנקה, לתת לו חומר בסיסי להקים עסק משלו, הוא יצא אדם הגון, אבל אם אתה סגר אותו בצורה, מה יצא שם? כלום, בטלה מביאה לידי שיגעון, לידי שימום, בצורה זה המקום גרוע מאוד מבחינה חינוכית.
ולא רק זה, אלא שם הוא יכול לפגוש עוד פושעים יותר גדולים ממנו. אם הוא היה גנב בגלל כתוב שכיר, לא יבוא, והפסוק אומר, לא יבוזו לגנב כי יגנוב לי רוב נפשו. כתוב שם אין לו, פה מדברים באדם שאין לו כסף, אין לו פרנסה, אין לו כלום, אז הלך לגנוב. מה תרוויח? תחזיר אותו בצוהר, לא הרווחת כלום, תחנך אותו. אז זו התורה מלמדת לנו דבר ראשון, איך לטפל בגנבים. צריך לחנך אותם, לתת להם עבודה, ולא לא לשים אותם בצוהר, כי הבטלה תגרום עוד יותר נזק. דבר שני, התורה בא למד אותנו מה זה עבד. יש הבדל, slave באנגלית, בעברית עבד. עבד זה בלשון עבודה. השורש של המילה עבד זה עבודה. ויותר מזה, זה בכלל לא ביזיון. אנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. עבד זה הכוונה, אדם שעובד, עובד למען מעביד. אז אנחנו, עבדי השם נקרא, אנחנו קוראים לנו ברוך השם עבדי השם, אנחנו עובדים לקדוש, זה לא דרך של ביזיון, אלא דרך של חינוך לעבודה. זה חשוב מאוד שנשים לב, כי העולם הקדמון, אנחנו מכירים את הסיפור, קצת כבר לאט לאט שוכחים את הסיפור, אמריקה יצאה למלחמה אכזרית ביותר, בין הצפון לדרום, לשחרר את העבדים. זה לא היה דבר כך פשוט, מי שמכיר את ההיסטוריה של ארצות הברית, מלחמה גדולה, וזה בסופו של דבר הביא שאין היום עבדות בעולם. רבי הרש אומר שזה בא מעם ישראל, ואני אספר לכם את הירושלמי. הירושלמי אומר שפרשת שילוח עבדים, קדוש ברוך הוא שלח את משה לומר לנו בפרשת וירא, כתוב, ויצווה בני ישראל, ולא כתוב מה קדוש ברוך הוא ציווה. אומר הירושלמי מסכת ראש השנה, ציווה אותם על שחרור עבדים. איפה? בתוך מצרים. מדוע? למה בתוך מצרים? שם הוא שלח אותם. למה? להגיד את זה. כי ברגע שהם יצאו לחירות, פה יש סכנה שקצת תשכחו. תוך כדי שיבוד, תוך כדי שהם חשים את הצרות של העבד, עם הקושי של העבד, אז אומר להם, אל תשכחו לרגע. אני אספר לכם סיפור המחשה, מה שהיה, דבר דומה לזה, מה היה. היה רב גדול שהיה מחזר על פתחי הנדיבים להשיג כסף בשביל עסקה לעניים בארצות החורף. שם זה הרי סכנת נפשות החורף, אם אין עסקה. הוא היה דופק על פתחי הנדיבים. כשהיו רואים את הרב הגדול דופק בדלת, היו מיד מזמינים אותו להיכנס פנימה. הוא היה עומד ניסה במקומו, בעל הבית שעומד שם כבר שיניו נוקשות מרוב קור, והוא רועד ממש. הרב תכנס, הרב עומד על המקום, נטוע כאילו במקומו, עוד הפעם, הרב תכנס, אני רואה, אני מת. אחרי כמה דקות שכבר הוא וגם בקרה, מרגיש את הקור שחדר לתוך עצמותיו, הרב מסכים להיכנס לחדר המוסק. שאל אותו השיר, למה? עמדת בחוץ, הרי קר, אפשר לקפוא. הרב, כן, כן, רציתי שתרגיש איך הוא מרגיש אני בבית שלו. כשאתה נשב בחדר המוסק, אתה לא תרגיש אותו. רציתי שתרגיש לך, הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו לומר את זה לעם ישראל, איפה? באותם, בתוך השיבוד הגדול, רק אז אפשר לחוש את זה. אנחנו רואים גם בהיסטוריה, זה לא היה כך פשוט. לפני החורבן, עשו ברית, ירמיהו וצדקיהו עשו ברית לשלח את כל העבדים לחופשי. אבל מיד הם חזרו ולקחו את זה, שיבדו אותם. הם עשו ברית, קרתו את העגל, עברו בין הבתרים, ממש כדי לשלח אותם, אבל מיד החזירו אותם. זה לא כך פשוט. אז הקדוש ברוך לימד אותנו עבד, ולכן מי שלומד את הרמב״ם בלכות עבדים רואה שם, שאומר הרמב״ם, שעבד כנעני מותר לעבוד עבודת פרך, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה רחמנים, וזה ההבדל הגדול. לכן התורה פתחת את המשפט העברי בשני דברים. איך לטפל בגנבים זה דבר ראשון, ודבר שני, איך לכבד בן אדם. עבד, אין דבר כזה להשפיל אותו, אסור, גם הרמב״ם מסביר שאסור. עד כדי כך שחזל אומרים כל הקונה עבד עברי כי לא קנה אדון לעצמו. אנחנו נסביר לזאת השם יותר את הפרטים האלה בהזדמנות, יותר את העניינים של חושל משפט בזאת השם. אבל היום גמרנו את הנושא כדי שנבין ההבדל העצום בין המשפט האנושי שצריך גם אותו. ולכן אני אומר שלא זכינו למשפט התורה, כי עדיין אנחנו לא רואים. אם היינו כבר במדרגה של משפט התורה, אז היינו יכולים ללמוד את כל ההלכות של חושב משפט שזה יהיה עבדי דין. אבל היות, כך אני חושב שמשמיים עדיין
לא התבשלנו לחינוך הזה, אז נשאר על המשפט שכמו שבני נוח, התכוונה, המשפט הפלילי, המשפט שצריך עם מורה של מלכות. השם יעזור שאנחנו כאן ירימים למדרגה כזאת, אז באמת אני מקווה שאז יעזור, כי דווקא הימים האלה קרה משהו מעניין, שהכנסת הרזירה לרבנים את הזכות להתדדות דיני ממונות, לקחו להם לפני כמה שנים את הזכות הזאת, עכשיו הרזירו את זה, בעזרת השם. זה סימן שאנחנו צריכים להתכונן, ללמוד טוב בתוך השם משפט, להכין את עצמנו לקראת משפט האלוקי, לכן התורה מתחילה מיד אחרי מתן תורה, ואלה המשפטים, המשפט, אז נזכור את הכלל, חוקיו ומשפטיו לישראל עשה חן לכל גוי, משפטים ועל ידם ועל אלוהי, הכוונה, המשפט היהודי שונה לגמרי כמו שהסברנו.